שלום וברכה, צופות יקרות וצופים יקרים. כאן ערוץ טוב, הערוץ שלכם. אם מוצא ביניכם התוכן שלנו, אנא תמכו בנו בלינק שנמצא מתחת לנגן. לחסות. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה. בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, בחוויית צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום. אנחנו פה בערוץ טוב מארחים היום איש מדהים שיצא לאחרונה עם ספר מדהים לא פחות. השלום וברכה, מוריאל. שלום. כמה מילים עליך, מי אתה? קודם כל תודה רבה שאתה מארח אותי. העונג שלי. אני לא יודע אם אתה זוכר, האמת שלפני הרבה שנים שהתחלתי עם זה, הייתי יושב אצלך בבר אילן כצופה חופשי. תואר שני, אני נכנסתי ופשוט התיישבתי, אמרתי אני חייב ללמוד עוד על המוסלמים, על האסלאם, על התרבות. ברוך תהיה. כי זה דבר כל כך חשוב. ואני מתעסק בזה כבר כמה שנים, בערך 7 שנים, אני גם מרצה על הנושא הזה וגם מלמד ערבית מדוברת. זאת אומרת, אתה יודע ערבית. סחיח. שזה כבר, רבותיי, כבר משהו טוב. חשוב מאוד. האמת שנכנסתי לתוך זה בגלל שהתחלתי ללמוד ערבית. למדתי לבד מספרים, אפליקציות, כל מיני דברים, וברגע שהיה לי בסיס מספיק טוב לדבר שיחות בסיסיות, מצאתי אפליקציה שפשוט אפשר לדבר עם ערבים מכל העולם, וככה דיברתי עם ערבים גם פה בארץ, אפילו מעזה, גם היום אגב אפשר לדבר. מה האפליקציה? Hello Talk. Hello Talk, אוקיי. ואפילו היום אפשר לדבר עם ערבים בעזה, אפילו לפני כמה שבועות דיברתי עם מישהו, שלח לי הקלטה של מזל"ט מעל הראש שלו. ודיברתי באמת עם ערבים מכל הארץ, עזה, ג'נין, שכם, גם ערביי ישראל, וגם עם ערבים שכנים מלבנון, סוריה, ירדן, מצרים, ערב הסעודית, מרוקו, כל המקומות שאפשר. ותוך כדי השיחות פתאום גיליתי שיש משהו מאוד חשוב שאני לא יודע עליו מספיק, אבל הבנתי שהוא מהווה את השורש שמה שנקרא הסכסוך הישראלי-פלסטיני. כי בעצם, עם חלק עם האנשים, פתאום התחילו להגיד לי דברים. לדוגמה, הייתה מישהי מערב הסעודית, אמרתי לה שאני מישראל, ואז היא אומרת לי, אבל אין דבר כזה ישראל, זה רק פלסטין. אמרתי לה, אבל מה הבעיה עם המילה ישראל? היא אומרת לי, לא, יש כמה מילים שאתה יכול להשתמש בהן. או פלסטין, כמובן, או בית אל-מקדס, אל-קודס או ירושלים, שזה לא באמת קשור, זה ירושלים, כל השמות האלו, אבל אמרתי לה, רגע, שנייה, את מודעת לזה שכל השמות האלו הם בעצם שמות מהתנ"ך, ממקורות יהודיים. אז גם ישראל, אז מה הבעיה עם המילה ישראל? אז היא צוחקת והיא אומרת לי, לא, אבל זה קשור ליהודים של פעם, לא ליהודים של היום. מה זאת אומרת לא ליהודים של היום? ואז היא מתחילה לספר לי שבעצם בני ישראל היו מוסלמים, ומשה היה מוסלמי, ואברהם היה מוסלמי, ואפילו עם ערבייה ישראלית מהצפון ליד חיפה, שאלתי אותה משהו לגבי מסגד אל-אקצא, והיא אומרת לי, כן, אצלנו בחדית כתוב שהיו הרבה נביאים שבנו את מסגד אל-אקצא, מביניהם אדם הראשון, ואברהם, אברהם אבינו, וכמובן שמים הכי הרבה דגש על שלמה המלך, סידנה סולימאן. אז הוא בנה את מסגד אל-אקצא, לא את בית המקדש, והיא אומרת לי, לא היה אף פעם בית מקדש, היה רק מסגד אל-אקצא, זה מה שהם בנו. טוב, תראה מוריאל, אני חייב להגיד לך שאני מרים לפניך את הכובע. למה? אני כחוקר הולך אל הספרים, אל הקוראן, אל החדית', אל הספרי הפוסקים האסלאמיים, היסטוריונים אסלאמיים, הולך למעלה. אתה בעצם, מה שאתה עושה, אתה הולך למטה. אלו שמקבלים את הידע, מפנימים אותו, משתמשים בו, בסופו של דבר גם עושים דברים חיוביים ושליליים, כנגדנו, על בסיס מה שהם יודעים. זאת אומרת, אנחנו, החוקרים, הולכים אל התשומות. אתה הולך אל התוצאות. אל מה בראש של האיש ברחוב, של האישה ברחוב. בדיוק. וזה מדהים, למה? כי כמה שתקרא את הקוראן, כמה שתקרא את החדית', את התורה שבעל פה, כמה שתקרא את ההיסטוריונים, אתה לא יודע מה האימפקט של זה על האדם ברחוב. והנה אתה בא
ומביא לנו, כקוראים של ספרך מן הסתם, שמה באמת חושב האדם ברחוב, וזה הדברים שאתה אומר, מדהים ביופיו. כן, אז אני חושב שזה מה שמיוחד בספר. איזה ספר? תראה לנו את הספר. זה נקרא בני ובנק. ביני ובינך. כן, ביני ובינך בערבית, שיחות עם מוסלמים. עכשיו גם אפשר לראות באמת בכריכה שיש פה פער עצום בין שני האנשים. תהום. תהום. והרבה אנשים אמרו לי, אולי תצייר גשר, אולי תשים ככה, אבל אני חושב שדווקא צריך לשים הרבה דגש על התהום. כי זה מאוד מאוד חשוב, אני חושב שרוב האנשים לא מבינים באמת את התהום האידיאולוגי, הדתי, ההיסטורי שיש תרבותי. פה. התרבותי במיוחד. וזה בעצם מה שאני עושה בספר, כמו שאמרת, אני בא מלמטה מהשטח. אין הרבה ספרים שנכתבו בכלל על הנושא הזה, אבל מה שכן יש לאחרונה, דווקא יש כמה ספרים חדשים, אבל הם יותר מחקריים, עיוניים, אקדמיים, וזה ממש גם כתוב בצורה של הרבה סיפורים ושיחות, ואיך הלכתי ודיברתי עם עוד אנשים וגיליתי עוד ועוד ועוד, ומראה מה האנשים עצמם... כמה אנשים מופיעים אצלך בספר, כאלה שתקשרת איתם? יש כמה עשרות, אני לא זוכר בדיוק. זאת לא אחד או שניים. לא אחד או שניים, אני גם דיברתי עם מאות אנשים, לא יכולתי להביא את כל השיחות, הבאתי דברים נבחרים, אבל באמת יש פה דברים שלפעמים רציתי להביא רשימות ארוכות ועוד שיחה ועוד שיחה, כי לפעמים שמישהו אומר לך, אף פעם לא היה בית מקדש, שלמה המלך בנה את מסגד אל-אקצא, לדוגמה. אז אתה אומר, טוב, נו, אז יש אחד שחושב ככה. אבל עוד אחד אומר את זה, ועוד אחד. ואז הלכתי, יש אתרים באינטרנט שאפשר לשוחח עם אימאם, ולשאול אותו על האסלאם. אז נכנסתי ווידאתי את הדברים, ושאלתי, ואז הלכתי וחיפשתי במקורות, וראיתי שזה ממש בחינוך היסודי של האסלאם, ומה שאמרתי בהתחלה, שאני חושב שפה מונח בעצם השורש האמיתי של מה שקוראים הסכסוך, הישראלי-פלסטיני, שהסכסוך הזה הוא רק סימפטום אחד. זה ישראלי-פלסטיני, או ישראלי-ערבי, או יהודי-אסלאמי. יפה, אז אני הולך יותר לכיוון של יהודי-אסלאמי, של מלחמת האסלאם נגד היהדות, ומה שקורה היום, אם נתמקד בסכסוך הישראלי-פלסטיני, או הסכסוך הישראלי-ערבי מאז קום המדינה, או קצת לפני פחות או יותר, אז זה רק סימפטום אחד של בעיה הרבה יותר עמוקה שהתחילה כבר לפני 1400 שנה. וכשאתה מדבר עם האנשים בשטח, בפועל, ואתה רואה שהדעות שלהם היום מושפעות ישירות מהחינוך האסלאמי, כי הם אומרים לי, אתה בתור יהודי, אין לך שום שייכות לפה. הרי בני ישראל פעם היו העם הנבחר, הם קיבלו אז את ההבטחה מאללה לרשת את הארץ הקדושה, אבל... חטאתם. הם סירבו. סירבו ולא נכנסתם. בגלל הענקים שהיו בארץ. כן. פרשת שלח. כן. ובגלל זה אללה קילל אתכם וזרק אתכם לגלות, ושם אתם אמורים להישאר. וזה שעם ישראל חזר לארץ, ויש קיבוץ גלויות, וכל הנבואות מתגשמות, זה מאוד מאוד קשה להם להתמודד עם הנקודה הזאת, ולצערנו הם בחרו לקום ולהילחם נגדנו בתור העולם הערבי-מוסלמי, זה מה שהם בחרו, במקום לקבל את העובדה הזאת. מתי הספר יהיה על המדפים, שאפשר יהיה לרכוש אותו? הגרסה העברית עוד חודש בעזרת השם, כרגע הכל מוכן יש לרכישה. גם גרסה לשפות נוספות? אני מתרגם את זה גם לאנגלית, ובעזרת השם אולי גם לערבית יום אחד אם נזכה, אבל הגרסה העברית עוד חודש בעזרת השם, כרגע זה כבר מוכן באתר לרכישה מוקדמת, וגרסת אנגלית עוד 3 חודשים. לרכישה מוקדמת של הספר או PDF שאתה מוריד? של הספר עצמו, כרגע אפשר לקנות אותו. של הספר בנייר? כן, אפשר לקנות אותו כאילו במחיר מוזל, ועוד חודש יגיע בדואר. יפה מאוד. מוריאל, קבל הצדעה. תודה רבה. ותראה, המיליה שלי זה מיליה של חוקרים, שהם לוקחים מקורות ומנסים להבין אותם. כן. אתה השגת אותנו, כי אתה הולך אל התוצאה של מה שאנחנו רואים, ומתעד אותה, ונוגע בה. מה שלנו, או שאנחנו לא יודעים לעשות את זה, או שאנחנו לא רוצים לעשות את זה. כי מי רוצה ללכת אל האדם ברחוב? מה? כן. אתה חוקר קוראן, חוקר חדית', חוקר היסטוריה, חוקר אסלאם. כן. מה, אתה הולך לדבר עם אדם ברחוב? אולי אם הייתה לנו אפשרות לעשות משאל בקרב 15,000 אנשים, אז זה איזשהו מחקר סוציולוגי יותר. אבל מה שאתה עושה, אתה עושה מחקר תוכן, מחקר איכותני, כזה שיורד
ממש אל רמת השטח, אני מצדיע לך כחוקר על המעשה שלך, ותפתח את זה הלאה. ייתכן שתוכל לעשות עוד דברים שקשורים לנושא הזה, רק עכשיו לחשוב על הדבר הזה, זה כרך ראשון. תודה רבה לך, מוריאל. הרבה הצלחה. תודה. וטוב, רבותיי, זה הדרך. כל אחד יכול ללמוד ערבית. רבותיי, אני אגלה לכם סוד. שפת אימו של מוריאל היא אנגלית. ולכן, כל אחד יכול ללמוד ערבית. ובלי ערבית, לחקור את המזרח התיכון, להבין את המזרח התיכון. בלי ערבית, זה כמו שפם בלי חתול. אין דבר כזה. זה לא עובד. זה כמו שאם אתה רוצה להכיר את האמריקאים, אתה חייב אנגלית. אתה רוצה להבין את הצרפתים, אתה חייב צרפתית. אתה רוצה להבין את האיטלקית, אתה חייב את האיטלקים, אתה חייב איטלקית. אותו דבר, אתה רוצה את המזרח התיכון? אין ברירה. צריך ללמוד את שפות המזרח התיכון. ערבית, אם אתה רוצה בעולם הערבי, פרסית, טורקית, או כל שפה אחרת מקומית. ותראה, רבותיי, אם מהפרק הזה יחליט מישהו ללמוד ערבית, זה יהיה גם שכרי וגם שכרו של מוריאל בראלי. תודה רבה לכם על ההאזנה ועל הצפייה. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה. בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויית צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום.